החליטה הבוקר להחריג את מסעדות ובתי הקפה ולהמשיך את פעילותן, לאפשר את פתיחתן, לאחר שהבוקר בשעה 5 נכנס לתוקפו צו בריאות העם האוסר על המסעדות ובתי הקפה לאפשר ישיבה במקום ולהמשיך את פעילות הטקאווי והמשלוחים. ועדת הקורונה ניסתה להגיע לדין ודברים יחד עם הממשלה, ולבסוף הדבר לא צלח. הנה דברים שאומרת יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, בתחילתה. זה בואו ניתן הנחיות שהציבור מסוגל להבין אותם. אני לא אשקר לכם. אני אמנם הלכתי לישון ב-6 בבוקר, ב-7 וחצי כבר קמתי, עם הרבה מאוד תקווה שאני אמצא בטלפון איזושהי הסכמה שאוקיי, נלך לתו הסגול בחוץ, נדבר על הבפנים בהמשך. לצערי הרב אני כאן בלי שום הודעה כזו, למרות האופטימיות שלי, ואני אומרת בכאב, אנחנו כנראה נצטרך לדחות את המסעדות, זאת אומרת, לא לאשר את המסעדות בצו, כדי שהן תוכלנה להישאר פתוחות, בהתאם להנחיות שהיו להם עד אתמול ושלשום. אז המסעדות ובתי הקפה חזרו לפעול כבר בשעה 11, שר הבריאות יולי אדלשטיין התייחס להחלטה הזו ולהחלטות נוספות של ועדת הקורונה, בניגוד לעמדת הממשלה. הנה. אנחנו מתקשים מאוד להעביר אפילו מגבלות מינימליות, הגבלות מינימליות במשק. כל פעם מתפתחים מאבקים, ואני חייב לומר לכם, א', שאני מבין את תחושת האזרחים שחשים בלבול. הבלבול לא נובע מהחלטות לא נכונות של משרד הבריאות שיוצא עם איזושהי החלטה ואחר כך חוזר בה. זאת לא המציאות. הבלבול נובע מהרבה אי-דיוק בדיווחים, הבלבול נובע ממאבקים שמתפתחים לאחר מכן גם בממשלה וגם בכנסת, ואני רוצה לומר בצורה הכי פשוטה, ההתנהגות של למשל בדיונים בוועדת הקורונה בסופו של דבר תביא אותנו בעל כורחנו לסגר מלא במדינה. יושב ראש הקואליציה חבר הכנסת מיקי זוהר מהליכוד הגיע לוועדת הקורונה לאחר שבשבוע שעבר הוא נזף בחברת הכנסת יפעת שאשא ביטון ואיים להדיחה מתפקיד יושבת ראש הוועדה. הוא התייחס לאופן הצבעה של חברי הוועדה וטען כי יפעת שאשא ביטון הולכת שולל אחר חבריה מהאופוזיציה, ולמעשה הם אלו שמושכים אותה באף, והיא מנסה באמת לפעול לטובת הציבור. הנה. במקרה הזה זו החלטה שהיא לא אחראית, היא לא נכונה כלפי אזרחי ישראל, ואנחנו נפעל לתקן אותה בהקדם האפשרי לטובת אזרחי ישראל ברגע שחוק המסגרת יעבור מחר בכנסת. אני מקווה שתקבלו את ההחלטה הנכונה ללכת לפי תו סגול. ברגע שיעבור חוק המסגרת בכנסת מחר, הסמכויות בסופו של יום של הנושאים הנורא נורא קריטיים האלה יעברו לוועדות שאנחנו נקבע בוועדת הכנסת. לא להתפרץ. שאנחנו נקבע בוועדת הכנסת, וקבלת ההחלטות תהיה אך ורק באופן ענייני לטובת הבריאות של אזרחי ישראל, ולא משום שיקול אחר. כמו חבר הכנסת מיקי זוהר מתכוון לקחת את כל הסמכויות מוועדת הקורונה ולפזר אותן לארבע ועדות אחרות, כאשר חוק המסגרת, חוק הקורונה יעבור, הוא צפוי לעבור כבר מחר בכנסת. יושב ראש הוועדה יעקב אשר התייחס לכל ההתנגדות לחוק הסמכויות הזה. אנחנו יודעים שכבר בשעה הזו מתקיימות הפגנות גדולות גם מחוץ למשכן הכנסת וגם מחוץ למעונו של ראש הממשלה ברחוב בלפור בירושלים, כנגד חוק הזה שמסמיך את הממשלה לחוקק חוקים, להוציא צווים ולהכיל למעשה הגבלות שונות על האזרחים. אז יושב ראש הוועדה יעקב אשר אומר שהחוק הזה לא יפגע בדמוקרטיה, הם יהיו שם לפקח. הנה. לאורך כל הדרך אמרנו שנושא של ההפגנות שהוא דבר דמוקרטי, שכמובן אני בטוח שחייב לעשות בצורה יותר זהירה ועל פי התקנות של משרד הבריאות, אבל אמרנו לאורך כל הדרך, אנחנו לא נמנע אותם. בתקופה האחרונה אנחנו רואים ניצני משבר וויכוחים בתוך הליכוד. אנחנו רואים את זה כאשר חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון מצביעה יחד עם האופוזיציה נגד החלטות הממשלה. חבר כנסת אחר, גדעון סער, חבר ועדת חוקה, חוק ומשפט, התייחס להתנהלות של הממשלה ואופן קבלת ההחלטות, וזה כמובן בהקשר לחוק הקורונה הגדול. הנה הדברים שהוא אמר.
ותראו מה קורה. הרי כל האנרכיה שיש, שבשעה 5 בבוקר נכנס האיסור למסעדות, וב-10 הוועדה תתכנס, זאת שיטת האישור בדיעבד. בגלל שיש אישור בדיעבד, אין ודאות, ומשגעים את הציבור. האישור הכלל חייב להיות. אני לא מכיר מנגנון כזה. ותפנו בבקשה... אתה לא יכול להכיר כי אתה לא שומע את החצי השני שלו. תפנו את תשומת לב חברי הוועדה לאיזה מקום אחר בדברי החקיקה של ישראל בורחים מפיקוח פרלמנטרי בוועדה ומגיעים למליאה. איפה זה קיים? באיזה תקנות? באיזה חוק? תנו לי מקרה. אין. אני רק מדמיין את דור המייסדי, את מנחם בגין עליו השלום, ואת מי שהיה אז לצידו, קוראים את הנוסח הזה. עוד היום... מונה פרויקטור, סוף סוף, פרופסור גבי ברבש מונה לפרויקטור, מי שהיה מנכ״ל משרד הבריאות לשעבר ונחשב כאיש ודמות מאוד רצינית וגם דמות שהפכה להיות אהודה לציבור בתקופה האחרונה. אז פרופסור גבי ברבש הוא הפרויקטור החדש. אז נעשה לכם סדר, חופי הים, הבריכות, ימשיכו לעבוד גם בסופי השבוע, לאחר שאתמול הם הגיעו להסכמה יחד עם הממשלה, הוועדה והממשלה, להמשיך את פתיחתם. המסעדות ובתי הקפה ימשיכו לפעול. מחר צפויה הוועדה לדון וגם להצביע בנושאי חדרי הכושר, האם לפתוח אותם או להמשיך את סגירתם. בהמשך גם ידונו על אטרקציות השונות, כמו גני חיות, החרמון ועוד מקומות, האם יפתחו אותם בסופי השבוע. למעשה, יושבת ראש ועדת הקורונה, חברת הכנסת שאשא ביטון, אומרת שהממשלה הביאה את הציבור בסופי השבוע להתקהלות מסוימת בפארקים, כי זה המקום היחיד שנשאר פתוח, והם דווקא רוצים להרחיב את הפתיחה ולמנוע את ההתקהלויות, אז ידונו על כל זה. יהיה מעניין מאוד לראות איך החברי הוועדה יצביעו, והם יגיעו לפשרות עם הממשלה, כי אם בסופו של דבר יצביעו על פתיחתם, למרות שהממשלה למעשה מתנגדת לדבר הזה, אז הדבר הזה יעקר את הסמכות של הממשלה, ואיך שהיא בחרה ביום חמישי האחרון להוציא צו מסוים, ואז הכנסת הופכת את הצו הזה לגמרי. אנחנו כאן בערוץ כנסת ממשיכים לדווח לכם גם כאן בטלוויזיה, גם ברשתות החברתיות, טוויטר, פייסבוק, כל הזמן. אני אומר מה אנחנו צריכים לעשות. למי אתה אומר את זה? אני אומר את זה לראש, לביבי, אני אומר את זה לציבור. זאת אומרת, עושים את האגו בצד. אני אומר שצריך להעביר את האחריות למערכת הביטחון לכל מה שקשור לטיפול באוכלוסייה. בשביל זה יש פיקוד העורף. זה מה שאנחנו אומרים. אתה שומע אותנו חדשות לבקרים בכל האולפנים, ואני אומר לכם שיש התקדמות. עכשיו צריך לשנות את הניהול של המשבר. מדינת ישראל יכולה לצלוח את זה. אני כאן לפני מלחמת יום כיפור. עברנו משברים גדולים מאלה. מה שהממשלה צריכה לראות, מה שהמדינה צריכה לראות, זה ממשלה מאוחדת, לא מתקוטטת, אחראית, בוגרת, משרד בריאות שנותן הנחיות מקצועיות, כי הוא המומחה הרפואי, ומשרד הביטחון לא צריך סמכויות, קבל את האחריות לטפל בכל המשימות. שלום לכם כאן מהבידוד הביתי, כן זה קורה לכולם כמו שאתם רואים, אבל מי שלא בבידוד היא הקואליציה שמתגודדת בינה לבין עצמה לא מעט בימים האחרונים. אנחנו רואים את זה בכל מיני ועדות, גם בוועדת הקורונה בעיקר, אבל גם בוועדת הכנסת וגם בוועדת חוקה, שם הקואליציה, איך נאמר, מתנגשת בינה לבין עצמה. היום זה קרה בוועדת הכספים, כאשר חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, מדבר עם יושב ראש הוועדה גפני, ומנסה לשכנע אותו באיזושהי הסתייגות, סייג שיש לו לתוך החוק, ואז מוסיף חבר הכנסת זוהר, אני מתגעגע לימים שאתה, מר גפני, הרב גפני, היית חלק מאיתנו מהקואליציה, שימו לב לדברים שעונה לו גפני. אחד עם התוספת, ואם לא, אני מבקש מאדוני לעדכן אותי. אני אעדכן אותך, אני הולך לבדוק את זה.
אני לא יודע לתת לך תשובה, בגלל שבינתיים הממשלה מתנגדת. אני מחכה לימים בהם שיתוף הפעולה בין הליכוד לרב גפני יחזרו למה שהם היו בעבר. וואי, וואי, וואי. יש דברים שהם כבר בלתי הפיכים. לא, אל תגיד את זה. אל תגיד את זה. יש דברים שהם כבר בלתי הפיכים. יכול להיות שאני אשתף פעולה עם הליכוד, יש דברים שהם בלתי הפיכים. אין דבר כזה. בסדר, בסדר. אתה בשר מבשרנו. וואי. כן, אז גפני מעוטט אולי לאנשי הקואליציה ובעיקר לליכוד, לא אהבתי את המהלכים שעשיתם. אני חושב שאחד מהדברים שהוא מתכוון אליהם זוהי ההחלטה להעניק מענקים למשפחות עם עד 3 ילדים, כלומר עד 3 ילדים ויותר יהיה אותו מענק של 3,000 שקלים, ולא עושים הבדלה בין משפחה עם 3 ילדים לבין משפחה חרדית לדוגמה עם 10 ילדים, שם הם יקבלו את אותו הסכום. גפני יצא נגד ההחלטה הזאת, בליכוד בינתיים לפחות לא שאו לבקשתו, וכך אולי הוא מנסה לרמוז לליכוד, אני לא אוהב את ההתנהלות שלכם, אני לא אוהב את הסגנון שאתם לא סופרים אותנו אולי החרדים ואת הדרישות שלנו, אולי מנסה לרמוז, שימו לב אנחנו לא בכיס שלכם, אבל גם בעניין הזה צריך להגיד, יש עוד הרבה הרבה לעבור כדי שהחרדים יעברו לצד אחר לצידו של גנץ, ולא יישארו אצל נתניהו. חוץ מזה, קוראים עוד דברים בכנסת, כמובן שוועדת החוקה מתכוננת לקראת חקיקת חוק הקורונה הגדול שם, חבר הכנסת גדעון סער הוא זה שיוצא נגד הקואליציה ואומר שהחוק הזה שהממשלה מביאה על כך שבעצם התקנות כפי שאנחנו רואים היום יאושרו בממשלה ורק בדיעבד ישתנו בוועדה, העובדה שמשתנות בדיעבד מכניסות בלבול גדול בתוך הציבור, כמו שראינו היום עם נושא המסעדות. המסעדות היו סגורות בבוקר ופתאום נפתחו בשעה 11 לאחר אישור הוועדה. בזה חבר הכנסת גדעון סער לא יוצא דופן, צריך לומר הוא מאתגר את הקואליציה ואת הליכוד בפרט הרבה. מעבר לכך, דברים שקורים בתוך הכנסת, חבר הכנסת עופר כסיף, הוא אתמול נעם במליאת הכנסת ויצא נגד ההתנהלות של חברי הכנסת מהליכוד, לא משהו לא רגיל עבור חבר אופוזיציה, אלא שהשתמש במילים מאוד קשות. אחת המילים שהשתמש בהם הוא קרא לחברת הכנסת אסנת מרק, שפחה נרצעת, באלה המילים. בואו תראו את הקטע, שימו לב לתגובה של יושב ראש הכנסת, יהיה לזה המשך גם אחר כך, הנה. מינוי נציגי קואליציה בלבד לוועדה לבחירת שופטים בהם שפחה נרצעת למשפחת הרודן, וזוהי רק רשימה חלקית. חבר הכנסת כסיף, חבר הכנסת כסיף, את הזמן שאתה לוקח, לא, את הזמן אתה תקבל, אבל יש אמירות שלא אומרים, בטח לא כלפי חברת כנסת שאפילו לא נמצאת באולם כדי להתייחס. אני נתקלתי באמירות יותר קשות ובלעתי אותן. לא, אני מציע לך להתנצל על הדברים, אני לא חושב שהם במקומם, לא מכובדים ולא ראויים, אפשר להתווכח על המהות, לא להגדיר אנשים באופן הזה, ואני מוכרח לומר שיש בזה גם קונוטציה מאוד בעייתית מעבר להקשר האישי. איזו? לא בטוח שכלפי גבר היית אומר את אותם הדברים באופן הזה. אז כנראה שאתה לא מכיר אותי, אין לא, לזה שום לא קונוטציה מכובד, לא מכובד ולא ראוי. אז אני אומר במקביל לא שיש הרבה עבדים נרצאים גם בהקשר הזה. לא אוקיי? מכובד ולא ראוי. כן, אז לאחר הדברים האלה חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד מגישה תלונה קובלנה לוועדת האתיקה נגד חבר הכנסת כסיף, שאמר בין היתר בדבריו כי הוא קורא למרי אזרחי נגד הדיקטטורה הרצחנית של הממשלה. היא טוענת שקריאה למרי אזרחי זאת כמובן עבירת אתיקה של חבר כנסת, מעניין לראות האם ועדת האתיקה תידרש לעניין הזה. יושב ראש הכנסת, הבטחנו לכם, גם הוא התייחס לדברים, והוא אומר אני אעמוד על זכותו של כל חבר כנסת להגיד את דבריו, אבל לגופו של עניין ולא לגופו של אדם, ואני אשמור על שיח מכבד, לא אהב את הדברים שאמר על חברת הכנסת אסנת מרק. בכל מקרה, לקראת מחר, מחר יום ארוך ככל הנראה בכנסת, כאשר חוק הקורונה הגדול יובא לקריאה שנייה ושלישית, הקואליציה המשוסעת, בעיקר הליכוד צריך להגיד המשוסע, בינו לבין עצמו, יצטרך להתעלות על עצמו ולהביא את החקיקה הזאת שחשובה מאוד, וקודם כל הפועל היוצא הראשון מתוך החקיקה הזאת זה שוועדת הקורונה של חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון תהפוך לוועדה לא רלוונטית, כי הצווים לא יעברו דרכה אלא דרך ועדת חוקה, ועדת חינוך, ועדת פנים, וועדת הקורונה בעצם תהיה מנושלת מכל הסמכויות שלה. אז כך שאולי היום ראינו את שירת הברבור של ועדת הקורונה בשינוי החלטות הממשלה. בכל מקרה, ימים מעניינים לפנינו, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו גם בפייסבוק, גם בטוויטר, גם בבידוד. אתם רואים? גם בבידוד אפשר לעקוב אחרי הנעשה בכנסת.
המאבק של העובדים הסוציאליים הוא מאבק מיוחד במינו. הוא מאבק של חלשים שאין להם כוח שמטפלים בחלשים. זה החריג שצריך לטפל בו על ידי ממשלת ישראל כבר היום. החברה היא חברה ברמה מאוד גבוהה, עם הנעה מקצועית מאוד גדולה, והעיכוב שצפוי כרגע הוא עומד על זה שלקראת סוף 2022 הקו אמור להתחיל לפעול, להוביל כ-70 מיליון נוסעים, לעומת המועד המקורי שהיה צריך להיות באוקטובר 21. העיכוב הזה נובע גם משתי סיבות עיקריות, אחת שמכרז גדול מאוד במהלך הדרך בוטל ונקבע במקומו חדש על מנת לחסוך כסף רב למדינה, החלטה שהייתה מאוד נכונה, אבל עקבע את תהליך קבלת ההחלטות בחודשים ארוכים, בלי שנעשתה התאמה למועד סיום הפרויקט. אנשים היו, בוא נקרא לזה, אופטימיים, שאפשר יהיה להדביק את לוחות הזמנים, ולא ניתן היה להדביק את לוחות הזמנים, ואגב מבקר המדינה צפה את העניין הזה לפני כשנתיים וחצי, אולי אפילו שלוש. והסיבה השנייה היא סיבת הקורונה. החברה מסתמכת באופן משמעותי על קבלנים זרים, ובמיוחד לצורך העניין בקו האדום על קבלנים סינים, והקורונה היא פרצה פחות או יותר בראש השנה הסיני, שזה בארץ אני מתכוון, שזה פברואר, ומצא הרבה מאוד פועלים שנסעו לחופשה תקועים בסין, לא יכולים לחזור. עם העלייה ברמות התחלואה, לפני שבוע וחצי הייתה ביחידות הסגורות לעבור למדיניות של אחת ל-21 יום, לצאת הביתה. פרקטית עוד לא מימשנו את היציאה הראשונה שלהם מרגע שהרמטכ"ל קבע את זה, אבל זה צפוי לקרות, זאת אומרת לרדד את תדירות היציאות, בכלל זה לרדד את החשיפה בבית, זאת אומרת יש פה הרבה היגיון, כמובן שזה יש פה איזה קושי מבחינת החיילים, אבל הרמטכ"ל מסתכל כשירות צה"ל קודם כל, ומצד שני לא לעשות עוצר מלא, שאגב עוצר ללא, נקרא לזה עוצר ללא קצה או ללא גבול, שננקט בצד הראשון, יצר לא מעט קושי אצל החיילים רגע להבין מה יהיה, שאלת בסדר, אין בעיה, אבל מתי כן, אבל הוא על הפרק, אנחנו מדברים עליו, כן? זאת אומרת, הוא אחד מהדברים שעולה בערכות מצב כל פעם מחדש. אילון היה הילד הכי מדהים בעולם, ושום עונש לא יחזיר אותו. לפחות היום סיימנו פרק כואב וארוך, שייתן לנו לפחות קצת שקט. וגם גזר הדין וגם הכרעת הדין מכבדים את מכבדים את אילון ואת דניאל.
ואם זה יחולל שינוי, אז אולי יצא מזה משהו טוב. אני מצפה וקורא שוב לאוהדים שאני יכול להגיד שמחלק קטן מאוד מאוד התאכזבתי, שהמשיכו להגיע למשחקים ובכך לסכן גם את עצמם וגם את השחקנים. אל תגיעו לאימונים, תנו לקבוצות להתאמן, אנחנו במשבר הכי גדול של מדינת ישראל מבחינה בריאותית, אנחנו רואים את העלייה בתחלואה ולכן אני מבקש ממכם, תישארו בבתים, אל תגיעו למגרשים, אל תסכנו את השוטרים, אל תסכנו את הקבוצות שלכם. תישארו בבתים. ככל שהמצב יתאפשר ותהיה ירידה בתחלואה, אנחנו נעשה הכל לנסות ולאשר מתווה כזה או אחר מול משרד הספורט ומול משרד הבריאות, על מנת לאפשר חזרה חלקית של האוהדים למגרשים. אבל עד שזה לא קורה, הישארו בבתים ואל תפגעו בקבוצות שאתם כל כך אוהבים, וכמובן במשחק הכדורגל שכולנו רוצים לראות, כי זה היום התרבות היחידה שאפשר לראות במסכי הטלוויזיה, אחרי שלצערי הרב כל שאר הענפים נסגרו.